שעבורו האמון במערכת הצבאית והגיוס הוא גלגל הצלה משולי החברה. אורטל גנון על אלה שחולמים לעלות על מדים. מה זה אחריי בשבילך? דרך חיים. אימון לפני הצבא. כושר. חברים, חיים. כל אחד בא באמת מטעמים אחרים. מי זה? והוא לא כל כך יודע למה הוא נכנס, אבל מה שיפה לראות זה שאחרי שהוא נכנס פתאום מתגבשת פה איזושהי קבוצה שבדיעבד הוא מבין כאילו איזה צעד הוא עשה שהוא נכנס לקבוצה והוא מבין שהוא קיבל דברים מעבר למה שהוא תכנן מלכתחילה. בימים שצה"ל נחשף לכאורה למידות לא ראויות של מפקדיו, גאוות יחידה ורעל על צה"ל, הן מצרך נדיר. אחריי זאת עמותה שעוזרת לאנשים, מכינה אנשים לשירות הצבאי ולחיים בכלל. עושה לעודד נוער לתרום לקהילה, למדינה ובפרט גם לצבא, ולהכין אותם ככה שהם יוכלו לעשות תפקידים משמעותיים. מה היית רוצה לעשות בצבא? לוחמת. שייטת. מדס. זונה. מדס. גיבוש צנחנים, להצליח להמשיך הלאה, לגשת למ"כים ולקצונה. ולכל מטבע, בטח בחברה הישראלית, יש שני צדדים. כאן ממש לא מבינים את המושג השתמטות. לא צריך להשתמט, אפשר לפחות שירות לאומי, משהו. לא צריך ישר לוותר. אנחנו צריכים להקריב את עצמנו, אם זה במלחמות, אם זה בכל דבר אחר, והם לא יעשו כלום, הם ישבו בצד, לא יעשו צבא. אני חושב שזה על הפנים, אני לא חושב שזה רק קשור לאיזה מישהו מסוים או קבוצה מסוימת, יש הרבה היום שמשתמטים. אני אישית חושב שמאוד מעריך את זה שבמקום ללכת ולעשות דברים אחרים ברחוב וכל יום ללכת למרכז העיר, כמו חלק לא מבוטל מהאנשים שהם נמצאים סביבם ולהשתכר עד שעות הבוקר או לעשות כל מיני דברים אחרים. חבר'ה האלה באים באמצע הלילה לחורש הזה ובאמת נותנים מעצמם, משקיעים, עובדים מאוד קשה ואני רק מסיר את הכובע על העניין. אז יש גם מורעלים. כדי